אנחנו רוצים לדבר עכשיו על השיר. אנחנו עוד נראה את הימים האחרים. שאנחנו שרנו אותו וקראנו את המילים היפהפיות שנכתבות כאילו על הימים האלה. אגב, כל מיני חיכו אותנו. קצת אחת ו... לא, בוא נגיד, נו, בוא. כל מיני תוכניות... בוא נתקטננו. אנחנו מתעסקים בחיובי, במילים היפהפיות של השיר הימים האחרים, שנשמעות כאילו נכתבו בעצם ממש. לא רק היום, בכל יום ויום, בכל דור ודור מאז הקמת המדינה. דודי פטימר, הוא מי האיש יכול שיודע. לענות לנו על השאלות שאנחנו רוצים לברר לגבי השיר הזה? מי לנו לא כדודי פטימר? שלום, בוקר טוב. מה שלומכם? בסדר, בוא, תקשיב, אני אמרתי לעקיבא, זה יכול היה להיכתב ללחמת יום הכיפורים, כאילו, וזה גם כל כך מתאים לעכשיו. קודם נגיד שחיים חפר כתב את המילים ודובי לנצ את המנגינה, אבל בוא תספר לנו... דובי לנצר, סליחה, מתי זה נכתב באמת? אז זהו, זה נכתב ב-1968, כתור, מקמה של חיים חפר, הוא כתב אז בידיעות אחרונות, הוא מדי שבוע פרסם... ב-68? 68, מלחמת ההתשה, כן? אוקיי. וזו הייתה תקופה באמת מטורפת, כי בחדשות שוב ושוב ושוב נשמעה מתיחות ועוד ועוד חיילים נהרגו, והוא החליט לכתוב שיר מעין חזון אחרית הימים כזה בנוסח שלו, לבוא עם של ימים טובים. זה משתייך לז'אנר שירי התקווה והשלום שהוא אהב, שזה שונה, אם תשימו לב, שנה לפני כן הוא עשה את נאצר מחכה לרבין, שלו שירים יותר לעידוד המורל, ופה זה שירי תקווה. והימים האחרים זה שיר שבאמת, באמת, הוא שיר תפילה, שיר שרלוונטי, כמו שציינתם, לכל תקופה. מי שאהב אותו במיוחד היה גנדי, רחבעם זאבי. אז רגע, איך זה הגיע מהמקם על בעיתון? צודקת. דובי זלצר היה שותף של חיים חפר ליצירת שירים, וכשהם חיפשו שיר ללהקת פיקוד מרכז, אז דובי זלצר מאוד אהב את הטקסט הזה, והוא החליט להלחין אותו. הוא חשב שזה ראוי להישמע גם לא רק על... על דפי העיתון. אלא גם להישמע, כן? כן. הוא הלחין את זה עבור להקת פיקוד מרכז, כי שוב אמרתי, גנדי אהב את זה, והוא רצה... והוא היה אלוף פיקוד מרכז אז. נכון. והלהקה הזאת, להקת פיקוד מרכז, שהייתה אז בסי... מי הייתה הסולנית? אז זהו, הסולנית הייתה שלומית אהרון, כן. והקטע שזה היה בעצם התוכנית הראשונה שהשתתפה בלהקה הזאת. כלומר, על ההתחלה, על השנה הראשונה שלה בלהקה, היא קיבלה את הסולו המטורף הזה, והקול שלה בשיר הזה באמת עצום. יאיר רוזנבלום עשה את העיבוד המדהים. וואלה. אבל אחרי זה היו לזה עוד ביצועים. נכון, אפילו טיפקס עשו לזה גרסה. זה שיר שבאמת הפך לקלאסיקה, ומשום מה משכים אותו למלחמת יום הכיפורים. משום מה. נכון, בגלל השבר. נכון, בדיוק. כי האופטימיות הזאת שחפר ביטה בשיר הזה מאוד רלוונטית לתקופות כאלה של שבר, וזה שיר שבכלל חיים חפר אהב לכתוב שירים של אופטימיות, ולא רק לבטא את הכאב. נכון, כן, עוד שירים על הג'יפ, זה גם, נו, יש נכון, עוד שם כאלה. הוא מתאר פה את התחושה של הלוחמים, בשיר הזה את התחושה של הלוחמים שהיו שם בשטח, והשורה שהכי נוגעת בי לפחות, זה נראה אותם יותר מהר מאשר אנחנו משערים. חושבים, נכון, נכון. זה באמת, חבר, שיר באמת מדהים, וכל פעם, זו הגדולה של קלאסיקות, או של שירים שהם כל כך מושרשים פה בפסקול הישראלי, שגם לצערנו, בתקופות קשות, הם עדיין רלוונטיים. לעומת נגיד המלחמה האחרונה, שזה לא רלוונטי מאז 73, לצערנו. כן. נכון. אנחנו נראה את הימים האחרים, נראה אותם יותר מהר מאשר אנו משערים. דודי פטימר, אמרת שיש גרסה של טיפקס. נכון, מ-2003, אם אני לא טועה, אבל לא תתפסו אותי במילה. בקולו הזהב של קובי אוז, הישראלי היפה. כן, אנחנו מאמצים את השיר הזה כהמנון של התוכנית שלנו בימים האלה, כדי לזרוע אופטימיות כמה שאנחנו יכולים, ואנחנו נשמיע כל פעם ביצוע אחר, כל פעם נדבר עם מישהו אחר על השיר הזה, ואתה הראשון שנתת לנו את הרקע על השיר, ואנחנו נמשיך לחפור במילים היפות והמעודדות האלה, ואתה תמשיך לעצוק בזרם העברי שאין דבר יפה ממנו. לגמרי.
תודה רבה, ושנדע ימים טובים ואחרים. תודה לך. תודה, דודי פטימר. תודה. להתראות. אתה רוצה שנשיר? אולי ניתן לקובי עוז את הבמה. שמתם קובי עוז? לא, אבל עוד לא שמענו, שמענו את הביצוע המקורי. הוא שעבר. אנחנו עוד נראה את הימים האחרים.